לתת את הנשמה ואת הלב, לתת, לתת כשאתה אוהב. מה העצה? דבר. תגיד לך דבר מאוד פשוט. בכל מה שקשור לעצות בקשר לראשי ממשלה שכרמי גילון נותן, אל תקשיב לו. אוקיי? אל תקשיב. אוקיי. אבל אל תתבע אותי כאן. טוב, חברים, עכשיו לאירוע לא מצחיק. אמנם העולם פחות התעסק בו. אמנם אין הפגנות בברלין נגדו. אבל אתמול טבח נוסף בסוריה, בדמשק, בשכונה בדמשק, שכונה שקוראים לה דומה. זו שכונה שאנשים ברחו אליה כדי להיות מוגנים מטילים. באמצעות חוויות, חלקם נוסעות גז כלור, חלקם כנראה גז שריד. 150 בני אדם נהרגו. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ הודיע, יהיה לזה מחיר כבד. בואו נראה מה הם יעשו. שנייה, והרב הראשי פליישמן, הרב יצחק יוסף, כותב, אומר היום, חובה עלינו למנוע את הטבח בסוריה. החובה, מה הוא מתכוון? אנחנו הולכים לשלוח את בדץ בית יוסף לעצור את ה... יש לי הצעה לכל אלה שקוראים לשלוח את צהל לסוריה. אולי קודם כל בוא נדע להבטיח את זה שאם הם יתקפו אותנו, נוכל להגן על עצמנו לפני שאנחנו שולחים לוחמים לפרברי דמשק. זה יותר מדהיק אותי. הלב נקרא, אין לנו מה לשלוח לשם לוחמים, לא, חייל ישראלי אחד, דמו אסור שיוקז שם, זה לא התפקיד שלנו. יש עולם, ואם כבר יש משהו שאנחנו צריכים ללמוד מהאירוע המזעזע והמזוויע הזה, זה שרק אנחנו נוכל לשמור על עצמנו. כולם ישתקו, אף אחד לא יעזור לנו. תשמע, דבר מאוד פשוט. אותם אנשים שרוצים לשלוח את צהל לסוריה ולהגן שם על אזרחים הסורים, שאני רוצה להזכיר, זו מדינת אויב שניסתה להשמיד את מדינת ישראל, מנסים לסרס את צהל כאשר הוא נלחם בעזה. זה הדבר הראשון. הדבר השני עוד יותר חמור. הגיבורים האמיתיים של כל הפרשה הזאת הם הבכירים לשעבר של מערכת הביטחון שהראו לאובמה על הסכם הגרעין עם איראן, שהראו לאובמה על ההסכם לניטרול הנשק הכימי של אסד ואמרו שהוא גאון ודגול. תקשיבו טוב ציבור, תשימו לב, האנשים האלה דואגים לכיס שלהם, לכסף שלהם, הם לא דואגים לגרעין ישראל. ולקשרים שלהם עם האמריקאי. תראו מה קרה פה, לחלוטין. תראו מה קרה פה. הרי, ואני שואל אותך, אני, בזמן אמת, אנשים היללו ושיבחו את אובמה על, על העסקה, על הדיל המופלא, הוא מוציא את הנשק הכימי מסוריה. אז הוא לא הוציא את הנשק הכימי מסוריה. אגב, רק להוסיף על זה עובדה קטנה, יכול להיות סיכוי טוב שבלי הסכם הגרעין והורדת הסנקציות מאיראן, לא היה להם את היכולת הכלכלית להחזיק בכלל כוחות בסוריה. עכשיו, הנה, מי שמחזיק אותם זה האיראנים והרוסים, צריך לומר, גם את הדבר הזה. אבל צריך להגיד שני דברים. קודם כל, הרב הראשי, הוא לא זה שישלח כוחות לב. הרב הראשי, עברנו אותו. הוא רואה טרגדיה אנושית, ואני חושב שזה יפה מאוד שהוא אומר. זה שתקפו אותו שהוא גזעני בשבוע שעבר, אבל הוא... מה צריך לעשות לזה? התעמקתי קצת יותר במה שקרה. זה הכל מהכתובים. זה היה פשוט פלופ ענקי של ויינט שאיכשהו... על הסיפור על השחורים, על איך נקרא הכושים. עם הכושים. זה ממש מתוך הכתובים. הדבר השני שאני רוצה להגיד לגבי העניין הזה, לדעתי מה שקורה שם, זה סיפור הרבה יותר מסובך מאשר רק איראן, סוריה ואנחנו. לדעתי מעל הראש שלנו, ואני אומר את זה כאילו בצניעות מאוד רבה, אני לא יודע יותר מדי, טראמפ, סין ורוסיה הולכים לראש בראש, ואני ממש מפחד, ואני אומר את זה, ואני מסכים פה עם שמעון ועם איתמר, לגבי הסמיכות של סוריה לישראל, אני ממש מקווה שזה לא יתפוצץ לנו בחצר האחורית. זה מאוד מדאיג אותי. אבל תזכרו משהו אחד כל כך מדהים. הרי זה, איפה אותם אנשים שמכרו לנו לפני כמה שנים, שאנחנו חייבים לעשות הסכם שלום עם סוריה? קנו פנטאוס. ודוחות אמן, וכל מיני דוחות. אתה לא יודע מה הם אומרים. בכירי המודיעין הישראלי. בואו נעשה שלום. אתה יודע מה הם אומרים. איזה שלום, עם מי? אם היית יורד מרמת הגולן, כל המלחמת האזרחים לא הייתה קורה. קוקויים. שמעון שבוע שעבר לא הגן על צהל ואמר שהם עושים... לא, אנחנו הוגן גם על צהל. אני מגן על צהל, חשוב על צהל. חשוב על צהל בשר ועבודות המחור. בוא, הנה אני אתן לך פה עכשיו עובדה ואף אחד לא יכול להכחיש אותה. אין תחזית אסטרטגית מודיעינית אחת של ישראל שהתממשה. המודיעין הישראלי טוב מאוד בראייה טקטית, בתחזיות טקטית, תחזיות לגבי העתיד. שמע, זה המודיעין שהלך עם הנוצרים בלבנון, נגד השיעים, כן? זה המודיעין... הרמטכ"ל הקרוב, עומד, הרמטכ"ל הבא, אביב כוכבי, עמד
אל תגיד את השם שלו עכשיו, הנה סיפור ידוע, עומד, אבל צריך לספר את זה, עומד ביום שהוא, אולי כמה ימים אחרי שהוא מתמנה לראש אמן, מגיע לוועדת החוץ והביטחון, ומודיע שמצרים בטוחה שאין סיכוי שיהיה באביב ערבי, אחרי יומיים פרצו מרמות אחרים. וגם הוא אמר שחוסל הנשק הכימי של אסד. אני סומך, אתה יודע, אני אינסטלטורים ועל נהגי מוניות, ושלא תהיה לך טעות, כי אתה מדבר צהל צהל, אני אתמול הבאתי לחיילים בעמדת השמירה שלנו מגדניות, כל מה שהם רוצים, באמת צלחות של אוכל, המסתי להם, כי אנחנו אוהבים את צהל. אנשי המודיעין שלנו, שיחזרו את הצפר. גם להם אבל היית מבין, לא היית מבין גם להם היית מבין, היית מעורס את צהל מבפנים. אתה יודע למה? הוא מפתם את החיילים, והורס להם את הדיאטה, אתה רוצה? כן, אנחנו כולנו עדיין מחכים. אצלית אמר זה להשפיע מבפנים, להשפיע הרבה מבפנים.